שבוע טוב לכולם, ערב טוב. אנחנו היום ממשיכים בעזרת השם דף י"ז עמוד ב' למטה. אומנם רגילה, אבל עדיין מותר ללמוד קצת. אז ננסה. אומרת הגמרא ככה, אמר מר, מתמניה בעד סוף מועדה, 3 שורות מלמטה. אמר מר, מתמניה בעד סוף מועדה, איתו תו חג השבועיה, דלא למספד. כלומר, בואו נזכיר איפה אנחנו נמצאים. הגמרא אמרה שיש ימים שכתובים במגילת תענית. מגילת תענית מובאים הרבה ימים טובים שקרו לעם ישראל במשך הדורות, שבימים טובים האלה צריך להתנהג בצורה מיוחדת. יש כאלה ימים שממש חמורים, שאסור גם להתענות וגם להספיד, ויש כאלה שאסור רק להתענות. אומרת הגמרא, אחד מהימים האלה, מהתקופות האלה, זה בחודש ניסן, מח' ניסן עד אחרי חג הפסח, מתמניה בעד סוף מועדה, זה רצף של ימים טובים. למה? של יום טוב. למה? איתו תו חגא דשבוע. היה ויכוח מאוד קשה, כולם מכירים, עם הצדוקים. שהם אמרו, ספרתי לכם אחרת השבת, הכוונה תמיד מאחרת שבת, שבת רגילה. ומילא יוצא שתמיד שבועות חייב להיות אחרי השבת. וחז"ל אמרו שמאחרת השבת הכוונה לפסח, לחג ראשון של פסח, ושבועות יוצא ביום ה-50. ואז זה ויכוח מאוד גדול, וכנראה שבאותה תקופה הצליחו לנצח את הצדוקים בוויכוח, ועל זה עשו יום טוב. אומרת הגמרא, למה ליד סוף מועד? למה אדם מועד ומועד גוף ויום טוב הוא ואסור. כלומר, אתה אומר שבמגילת תענית כתוב שמח' ניסן עד אחרי החג אסור להספיד ואסור להתענות. זה בכל מקרה בחג אסור להספיד ולהתענות. לא הייתה צריכה הגמרא להגיד, אלא עד החג. עד החג אסור להתענות ולהספיד בגלל מגילת תענית, ומהחג אסור בגלל שזה חג. אמר רב פאפא, כן, עד כאן הקושייה. אומרת הגמרא, אמר רב פאפא, כדי אמר רב, לא נצטרכה לאסור יום שלפניו, כמו שראינו קודם בפעם שעברה, שהחידוש זה לא לימים עצמם, אלא החידוש שמגילת תענית יש בזה חומר. מה החומרה? שלא רק בימים האלה אסור, בימים טובים, אלא גם ביום לפני. ההסבר הפשוט, כשאדם יספיד ביום לפני, זה יגרום לו לזלוג, או שזה יגרום לו אולי להיזכר בצער. אותו דבר אומר רב פאפא גם פה. אך נמי לא נצטרכה לאסור יום שלאחריו. כלומר, לחדש שגם יום שאחרי חג הפסח, גם כן יהיה אסור בהספד ותענית. מה שאנחנו קוראים מימונה. אומרת הגמרא, כמן, כרבי יוסי דאמר בין לפניו ולאחריו אסור, ראינו שיש מחלוקת תנאים. האם גם יום שאחריו אסור רק יום שלפניו במגילת תענית? יחי ב-29 נמי, מה עיר ידע ויומא דמיקם ויומא דמיתו קם תמידה, טיפוק לידעה וליומא דבתר 20 ותמניה ב... כלומר, ראינו קודם מרשיחא דניסן, מאלף ניסן ועד ח' ניסן, זה גם יום טוב של מגילת תענית. למה איתו קם תמידה? כי היה ויכוח גדול על התמיד, האם כל אחד יכול להקריב קורבן תמיד או רק הציבור. ואמרה הגמרא, מה הרווח הגדול? הרי גם ככה ראש חודש אסור בתענית. למה צריך להגיד מאלף ניסן? כדי להגיד שגם יום שלפניו אסור. אומרת הגמרא, אם זה שיטת רבי יוסי שגם יום שלפניו אסור וגם יום שלאחריו אסור, אז כ"ט אדר, שזה היום שלפני ראש חודש ניסן, לא צריך לאסור אותו בגלל שהוא יום שלפניו, אלא מספיק שהוא יום שלאחריו. מה זה יום שלאחריו? מה המיוחד ביום כ"ח אדר? דתניא, ב-28 בייקן בכ"ח באדר, עתת בסורתא טבתא ליהודאי. הגיעה בשורה טובה ליהודים, דלא יעידון מנורייתא, שלא יתרחקו מהתורה. מה הסיפור? בואו נראה את הסיפור. שפעם אחת נגזרה גזרה לישראל שלא יעסקו בתורה, ושלא ימולו את בניהם שיחללו שבתות. כן, 3 הדברים הכי יסודיים, לימוד תורה, ברית מילה ושבת. מה עשה יהודה בן שמוע וחבריו? מה נעשה? הלכו ונטלו עצה ממטרוניתא אחת, שכל גדולי רומי מוצאים אצלה, אחת שהייתה בקיאה, אולי מה שקוראים היום לוביסטית, שמבינה בכל העניינים. אמרו לה, הלכו להתייעץ איתה, מה עושים? איך אפשר לבטל את הגזרה? אמרה להם, עמדו והפגינו בלילה. פה המקור לכל המושג הפגנות מתחיל מהגמרא פה. רש"י אומר, הפגינו, צעקו. כן, שבתהילים אומר שכל לשון של שבעה וצעקה מתרגמים פגינה. לצעוק. לכן הפגנה תמיד זה בצעקות. לחסום כבישים לא כתוב פה עדיין. תוספות אומרים 2 פירושים. סליחה, לא, גם תוספות גם כן אומרים. הפגינו, הפיגו לשוני וצעקה. בכי וצעקה. אפשר גם, יש 2 דרכים בהפגנות. יש הפגנות שבוכים והפגנות שצועקים. בואו נחזור לענייננו. אז אמרה להם, לכו והפגינו בלילה.
הלכו והפגינו בלילה, הם עמדו שם מתחת למשרד ראש הממשלה, התחילו לצעוק, אמרו, איי שמיים, לא אחים אנחנו, לא בני אב אחד אנחנו, לא בני אם אחת אנחנו. אומרים, מה אנחנו כולנו אחים, מה נשתנה כל רב ולשון שאתם גוזרים עלינו גזרות רעות וביטלום. כן, רש"י אומר פה דבר מאוד מעניין, שהם עמדו וצעקו, איי שמיים, אז הם חשבו, הממונים, השלטון, חשב שהם בוכים לפניהם. רש"י אומר, לקדוש ברוך הוא היו צועקים. כן? אז יש פה הפגנה כפולה. גם תוספות אומרים אותו דבר. הם עומדים ומפגינים, ויש פה דבר מאוד יסודי בכל ההפגנות, שאתה אומר שההפגנה אולי מכוונת כלפי השלטון, אבל בפנים, בפנוכו שלה, זה תפילה כלפי שמיה. כן, על כל פנים, שם העצה הזאת מאוד הצליחה, שהם מאוד צעקו והתחננו, וביטלום. ואותו יום עשו יום טוב. מתי זה היה? כ"ח אדר. אם ככה, אם יום טוב שכ"ח אדר הוא יום טוב, אז יום שאחריו, כ"ט אדר, כבר עשו מדין שזה יום שאחריו. הרבה לא נצרכה אלא לחודש מעובר. שנה מעוברת שיש, אומר רש"י, מה כאן לחודש מעובר? שיש אדר ראשון אדר שני. או שיברו את אדר. ואז זה לא יאסור רק את יום כ"ח, רק את יום כ"ט. שני פירושים. רב אשי אמר, אפילו תלמה לחודש חסר. כל שלאחרה בתענית אסור ובהספד מותר. כלומר, בדרך כלל, היום שאחרי יום טוב של מגיעת תענית אסור רק בהספד, אסור בתענית, סליחה, זה דבר חמור, בתענית ובהספד מותר. וזה הואיל ומוטל בשני ימים טובים, אסור יום טוב בעצמו. כלומר, כ"ט אדר זה משהו מיוחד. כי יש לו מצד אחד את כ"ח אדר, שזה היום שהגיעה הבשורה טובה. יש את א' ניסן, שזה היום שבו הוקם התמיד. ולכן זה יום מיוחד שבו יש כפל שמחה, גם מלפניו וגם מאחריו. לכן אסור גם בהספד וגם בתענית. אפילו בהספד נמי אסור, נקודה. אמר מר, מתמניה בעד סוף מועד האיתו תוך חג השבוע, דנו למספד. כל זה ציטוט מתוך הברייתא שראינו קודם. שואלת הגמרא, למה מר מתמניה בי? לימה מתשעה בי. כלומר, לא היה צריך להגיד את יום ח', כי יום ח' אנחנו כבר יודעים. למה אנחנו יודעים? ותמניה גופי אסור, יום ח' אסור, דאבלי יומא דאיתו קם בתמידה. כלומר, אנחנו יודעים שיש שני ימים טובים ראינו. אחד מאלף ניסן עד ח' ניסן, אחד מח' ניסן עד אחרי החג. אז ח' ניסן לא צריך להגיד אותו בעקתו גם חג עד השבוע, היה כי הוא כבר נחשב יום טוב בגלל הסיבה הראשונה שלך של התמיד. אומרת הגמרא, מה התירוץ? כיוון דילו מיקלא מיתא ובטלין לשבעה, תמניה הגוף ואסור דאב ליום הקמא דאיתו בחג עד השבוע היה. כלומר, אם יהיה משהו שיבטלו את היום טוב הראשון, כי יש איזו סיבה, או שזה כבר לא משמעותי, או שזה ישתכח, או משהו כזה, עדיין יישאר יום ח', חשוב להגיד לנו שיום ח' הוא חלק מהיום טוב השני של חג השבוע, כדי שגם אם הסיבה הראשונה תתבטל, היום ח' יישאר. אומרת הגמרא, שאתה דעתית לאחי, זה תירוץ טוב גם לקושיה הקודמת. 29 נמי, כלומר כ"ט אדר, כיוון דלא מילתא ובטלין ל-28. כלומר, גם אם יבטלו את היום טוב של כ"ח אדר, שהגיעה הבשורה הטובה, 29 גופי אסור דלו יום דמיקמא, יום דאיתו קם תמידה. אז עדיין נשאר ליום הזה גם כן חגיגיות, בגלל הסיבה שזה של א' ניסן, שזה יום לפני א' ניסן. איתמר, רבי חייא בר אסי אמר רב, הלכה כרבי יויסי. מה זה רבי יויסי? שראינו לאל שגם לפניו וגם לאחריו אסור. כלומר שכל יום שיש מגיעה תענית, אסור בין לפניו בין לאחריו. ושמואל אמר הלכה כרבי מאיר, כלומר שרק לפניו אסור ולא לאחריו. מקשה הגמרא, ומי אמר שמואל אחי? וכי שמואל אמר דבר כזה הלכה כרבי מאיר, ועתניא רבן שמואל גמליאל אומר, ומה תלמוד לומר באון שתי פעמים, כן, כלומר כתוב בנוסח של הברייתא, דלא להתענה באון, ומקצתון דלא יספד באון. למה צריך להגיד כל הזמן באון? דלא להתענה, ולא להתענו, ולא יספד. אנחנו יודעים שמדובר עליהם. אמר רבן שמואל גמליאל, יש כאן רמז, לומר לך שהם אסורים לפניהם, ולאחריהם מותרים. כלומר, יש פה מיעוט. דווקא בהם אסור. למה כתוב פעמיים בהם? כדי להדגיש לך דווקא בהם. וממילא זה מתאים לשיטת הנקמה יותר, שאסרו רק לפניהם ולא לאחריהם, כן? אומרים לך, בהם אסור, לא לאחריהם. אומרת הגמרא, כן, אז אם כן קושייה, איך אתה אומר ששמואל פסק כרבי מאיר? והרי, כלומר, רבי מאיר שאמר לפניהם אסור, הרי
שמואל אמר הלכה כרשב"ג, שרשב"ג אמר שגם לפניו וגם לאחריו מותר, כי כתוב פעמיים בהם, כדאי שיש לך בהם ולא לפניהם, בהם ולא לאחריהם. ואמר שמואל אחר כך מה שאומר גמליאל, עד כאן הקושייה. מתרץ לגמרא, מי קרא סבר? כיוון דלאי קטן דמיקל כרבי מאיר, אמר הלכה כרבי מאיר. כלומר הוא אמר, סבר לכולה. והוא לא שמע שיש תנא שמקל יותר מרבי מאיר, אז פתק עשה כרבי מאיר. כיוון דשמיא לרבן שמעון ומגמליאל דמקל תפי, אמר הלכה כרבן שמעון וגמליאל. ולכן בסוף הוא באמת הקל שבאמת אין את האיסור שלפני ואחריהם. וכן אמר בלי, בלי זה שם של המורה, שם חכם רש"י אומר. לא בלי כמו שאומרים היום בלי. אמר רבי חייא בר אבא, וכן אמר בלי, אמר רבי חייא בר אבא, אמר רבי יוחנן, הלכה כרבי יוסי. אמר לרבי חייא לבלי, אסביר הלך, אני אסביר לך את הטעם. כי אמר רבי יוחנן הלכה כרבי יוסי, הדלא ליתנה. כלומר, אתה אומר לי שרבי יוחנן פסק הלכה כרבי יוסי שאסור בין לפניו לאחריו, הוא אומר לו לא מדויק. שכל מה שהוא אמר זה רק לגבי התענית ולא לגבי ההספד. מקשה הגמרא, מה אמר רבי יוחנן אחי? ואמר רבי יוחנן אחר כסתם משנה. וכן, ויש לנו כלל בשם רבי יוחנן שתמיד שיש סתם משנה, שהמשנה כתובה בסתם, לא בלשון של תנא מסוים, הלכה כדבריה. ותנן, כתוב במשנה, שזה משנה במגילה, אף על פי שאמרו מקדימין ולא מאחרין, כן? כלומר שצריך להקדים לפני שבת, מותרין והספד ותענית. כלומר, אומר רש"י, בני ט"ו, גם כשמקדימים, אנחנו יודעים בגילה נקראת ב-11, ב-12, ב-13, אם חל להיות בשבת מקדימים את הקריאה לפני, ועל זה אומרת הגמרא, שלמרות שמקדימים עדיין מותר מספד ותענית. שואלת הגמרא על מה מדובר, אם את אילים הבני 15 קורא לו ב-14, כלומר בני ט"ו בני הכרכים שמקדימים ליום י"ד, וכי על לדעת ששרי, משרי והקדים גילת תענית יום 14 ביום 15 וביום איפור היינו, יום איפורים דלא מספד בנו. כלומר כולם יודעים שבפורים בין בי"ד בין ט"ו אסור להספיד ולהתענות, כי זה יום טוב לכל עם ישראל. ואמרה, אבל לא נצריכה לאסור את של זה בזה ואת של זה בזה, כלומר שגם בני כרכים אסורים, בני ט"ו אסורים בשל י"ד, בני י"ד אסורים בשל ט"ו. אלא מה מדובר? בני 14, כלומר מה שאנחנו מדברים שמקדימים זה בני 14, כאלה שהם לא מוקפים. וכקרי לבית ליסר, יום ניקנור הוא. יש יום מיוחד שנקרא יום ניקנור. מה זה יום ניקנור? מה היה ביום ניקנור? הגמרא הסבירה בהמשך. ואלא בני 14 וכקרי לבית ריסר, כלומר שמקדימים את זה ליום י"ב, יום טוריאנוס הוא. כל יום יש פה איזה ייחוס. אלא לאו דקקרו לבחד-עשר, כי אנחנו יודעים שמגילה נקראת מ-11. וקטני מותר והספד ותענית. הנה אתה רואה שבימים שמקדימים מותר והספד ותענית. עוד פעם, רבי יוחנן אמר הלכה כסתם משנה, ובמשנה כתוב שכשמקדימים מותר והספד ותענית. אז איך אתה יכול להגיד שרבי יוחנן הלכה כרבזה שלהתענות אסור? ואת הגמרא לא. לא מדובר פה בני 14 וכקרו לבית ריסר, שמקדימים לי"ב. זה כאמרת יום טוריאנוס הוא, יום טוריאנוס גופי בטלו, נהרגו בשמיה ואחיה אחי. טוב, אז יש פה באמת אריכות על יום טוריאנוס, וזה שנראה את זה מחר. חזק וברוך, שבוע טוב ומבורך, ובהצלחה רבה לכולם.